דוקטור מאיר ברוכין עומד במוקד בשבועות האחרונים במוקד סערה ערכית, חינוכית, גם פוליטית, דוקטור למדע המדינה, מלמד כבר כ-35 שנה בבתי ספר שונים ברחבי הארץ, תיכונים, גם לבגרות, בהיסטוריה ובאזרחות, וחשבתי שיכול להיות מעניין לקחת אותך לארבע תחנות אמ, שהמכנה המשותף שלהן, או הקו המחבר ביניהן, הוא חופש הביטוי. חופש הביטוי אמ, עכשיו, בימים האלה, אמ, והתחנה הראשונה היא בעצם אולי הפוסטים שאתה מפרסם בפייסבוק שלך כבר די הרבה זמן. עכשיו? כן. ערב טוב. זו פעם ראשונה שיוצא לי לספר את הסיפור שלי מול קהל, אז אני רוצה להודות לעיתון הארץ ולאגודה לזכויות האזרח. את הפוסטים שאני מעלה בפייסבוק אני מעלה יותר מעשר שנים. הסיבה שאני עושה את זה היא שהניסיון שלי, לא רק בעבודה עם בני נוער, מלמד שעבור הרבה ישראלים הפלסטיני הוא לא יותר מצירוף מופשט. אמרת פלסטיני, אמרת טרוריסט, אמרת פלסטיני, אמרת... מישהו שאין שום חשיבות לחיים שלו, שום משמעות לחיים שלו, הוא כמו גרגר אבק באוויר, אין לו שם, אין לו פנים, אין לו משפחה, אין לו תקווה, אין לו תוכניות. אז מה שאני בעצם מנסה לעשות זה לתת לפלסטינים שמות ו... ופנים, בתקווה ש... שכמה שיותר יהודים יהיו מסוגלים לראות את הפלסטינים כבני אדם ולתקשר איתם בדרכים בלתי אלימות. אז אני מקבל את המידע שאני מעלה, תמונות, אני באופן עקבי לא מעלה תמונות של גופות, מתוך כבוד גם למשפחות, למעט חריגים בודדים. זה פחות או יותר התוכן של הפוסטים שלי. כן, כן, שאת היהודים זה לא מעניין. עכשיו, כשאתה נכנס לכיתה בבית ספר תיכון, אז, אז, אז אתה לא יכול שלא לשים לב שהתלמידים כל הזמן שומעים רק קול אחד. את הקול הממלכתי. הם שומעים אותו בבית, בבית ספר, בתקשורת. ואני חושב שגם היסטוריה וגם אזרחות הם מקצועות פוליטיים. אתה לא יכול ללמד את המקצועות האלה בלי פוליטיקה. ואני חושב שמבחינתי, השאיפה שלי עם תלמידים זה לא להפוך אותם למומחים בתחומי הדת, אלא לייצר איתם איזושהי תקשורת בריאה. זו לדעתי הליבה של עבודת המורה. אז, אז עמוד התווך בשיעורים שלי זה הדיאלוג עם התלמידים, הדיאלוג הדמוקרטי. ובעיניי דיאלוג דמוקרטי הוא דיאלוג של ארגומנטציה. צריכים להיות לפחות שני ארגומנטים מנוגדים. וכל פעם שאתה מגיע לשיח שקשור ליחסי יהודים פלסטינים, אז... כל התלמידים מדברים באותו קול, אז אני לוקח על עצמי את המשימה להשמיע את הקול האחר. אז יש תלמידים שבהתחלה באמת מרגישים לא נוח, אבל ככל שחולף הזמן הם רואים שאני לא נושך, ומתפתח שיח מאוד יפה, לא בהכרח מסכימים איתי, אבל הם שנים אחרי שמסיימים בית ספר תיכון, יש לי כבר תלמידים בני 50 פלוס, ויש לי לא מעט תלמידים שכשהם למדו אצלי בי"א-י"ב היו... לה פמיליה הארד קור, כן? אבל היום הם ככה חוזרים אליי שנים אחרי מברלין ומלונדון ומקנדה ומאוסטרליה, ויש לי אחד באקוודור, ואני עוכר ישראל, נועם, אני עוכר ישראל, אם תרצו עשו עליי קליפ, כן? אתה רואה איפה אני יושב. אתה מדבר רגע על, ה על החוויה הזו בכיתה, אתה חושב שהחוויה משתנה עם השנים? כלומר, יש לך כבר פרספקטיבה של חמש, עשר שנים. האם היום אפשר לנהל איזשהו אה, אה, שיח כזה כפי שאתה עושה, או שהסיכוי הולך וקטן? אין שום ספק שזה נעשה הרבה יותר קשה, אבל אה, אני לא, לא מוכן להתפשר על העניין הזה. אני לא אוותר. לא אה, אה, באו אליי בטענות שאני... אה, מכניס <מח> את הדעות שלי לכיתה ומטה את התלמידים לכיוון בלתי רצוי. אז, אז על זה אני אומר, תראו, אני 35 שנה מורה, ובאמת שאני לא יכול להיזכר uh, בתלמיד אחד או תלמידה אחת ששינו עמדה באיזשהו נושא בגלל משהו שאני אמרתי בכיתה או כתבתי בפייסבוק. מי שמייחס לי כוחות כאלה, מייחס לי כוחות שאין לי, ולא נותן מספיק קרדיט לתלמידים. תלמידים בני <תלמידים> 17-18 הם לא מריונטות שאני מושך בחוטים, והם עושים כל הזמן מה שאני רוצה, ממש לא. נקודה נוספת, מי שטוען כלפי את הטיעון הזה, שוכח שאם למשל הייתי אה, מלמד בישיבה תיכונית או באולפנה, השיח הזה בכלל לא היה מתקיים. זאת אומרת, מורה שמלמד בישיבה תיכונית, אה, לא רק שרשאי לומר את דעתו בכיתה, אלא מצופה ממנו לעשות את זה, ולי באופן אישי גם אין עם זה שום בעיה. הבעיה שלי היא עם מורה שמאפשר רק לדעתו להישמע. זה לא קורה בשיעור שלי. ורק הערה נוספת, אפשר בהחלט לא לראות ב-10-15 שנים האחרונות מגמה ברורה, חד משמעית, של צמצום השיח בתוך הכיתות, בתוך בתי הספר. ראינו את זה באופן מובהק בלימודי האזרחות, שעברו הלאמה אה, אה, בידי פורום קהלת וחבריו, ככה שהדעות או הסיכוי בכלל למשהו פלורליסטי בבתי הספר הולך, אה, הולך וקטן. אני ברשותך רוצה לעבור לתחנה השנייה, גם היא קשורה לחופש הביטוי, והיא אה, אה, המעצר, החקירה והמעצר המשטרתי. בתשעה uh, בנובמבר, זה היה יום חמישי, קיבלתי טלפון ממשטרת ירושלים להגיע לחקירה, שאלתי על מה, אמרו לי בחשד להסתה. בדרך לשם uh, שוחחתי עם העורך דין שלי, שאמר לי שעל פי החוק, uh, כדי שהמשטרה תחקור uh, בחשד להסתה, היא צריכה אישור מהפרקליטות. רק בדיעבד הסתבר לי שהמשטרה באמת ביקשה את אישור הפרקליטות ונזרקה על ידי הפרקליטות מכל המדרגות. Uh, הפרקליטות אמרה, אין בפוסטים שלו שום uh, הסתה. אז המשטרה החליטה לחקור אותי בשני סעיפים אחרים. אחד, כוונה לבגוד במדינת ישראל. שתיים, כוונה להפר את הסדר הציבורי. איך שנכנסתי לתחנת המשטרה, שמו לי אזיקים על הידיים והרגליים, החרימו לי את הפלאפון. חמישה בלשים. לקחו אותי הביתה, הפכו לי את כל הבית מלמעלה עד למטה, חיפשו חומרי הסתה, כמובן שלא מצאו שום דבר, החרימו לי גם שני לפטופים, שישה דיסק און קיז, החזירו אותי חזרה לתחנת המשטרה לחקירה ראשונה, שנמשכה כארבע שעות. החקירה התחלקה לשני חלקים, הראו לי 14 פוסטים שרק שניים מהם היו אחרי השבעה באוקטובר, היו שם פוסטים מלפני ארבע שנים. למה התכוונת? מה רצית להשיג? איך אתה חושב שיפרש מי שיקרא את הפוסטים שלך? החלק השני של החקירה היה רטוריקה. שותלים את התשובה שרוצים בגוף השאלה, ולא מאפשרים לי לבחור את התשובה שאני רוצה. למשל, שאלו, כאחד שמצדיק את מעשה האונס שביצעו אנשי החמאס ב-7 באוקטובר, אתה לא חושב שהם החליטו שאני הצדקתי את ה... כן? בסוף החקירה נלקחתי לבית המעצר במגרש הרוסים, הוגדרתי עציר ביטחוני. בבידוד על הסוהרים נאסר לדבר איתי. למחרת הובאתי להארכת מעצר, זה היה יום שישי, שעה אחת וחצי, השופט כבר רצה ללכת הביתה לשבת. אחריי עוד היו שישה עצורים, כל הדיון נמשך לא יותר מחמש דקות. המשטרה דרשה הארכת מעצר שבעה ימים, העורך שלי כמובן התנגד. המעצר שלי הוארך עוד שלושה ימים, עד יום שני, שלושה עשר ב... נובמבר. ככה התחלתי לספור את השעות. לא ניתן לי להכניס שום דבר לתא שלי עם הבגדים שנכנסתי, אחרי ארבעה ימים יצאתי, לא היה לי ספר, לא היה לי כלום. כל שעה וחצי שעתיים עשיתי אימון גופני. ביום ראשון, יום לפני ששוחררתי, נלקחתי לחקירה שנייה, גם ארבע שעות, אותה טכניקה, בשלב מסוים הטיחו בי החוקרים שהפוסטים שלי בפייסבוק הם כמו הפרוטוקולים של זקני ציון. עכשיו, אני מורה להיסטוריה, שאלתי, תגידו, קראתם פעם את הפרוטוקולים של זקני ציון? <סיע> אין תגובה. מאה עמודים. הוחזרתי אה, לתא, למחרת אה, היה דיון בבית המשפט, רבע שעה שהשופט מיד הורה לשחרר אותי, ולא שחררו אותי מיד, כן? שלוש וחצי שעות אחרי שהשופט הורה לשחרר אותי, רק נזרקתי החוצה מבית המעצר. זהו. <סיע> התיק עדיין פתוח אגב, הוא עוד לא נסגר, אני עדיין, אה, לא יהיה כתב אישום ולא יהיה משפט, אבל אה, אם אפשר להציק לי, למה לא? <תכנה> התחנה השלישית שתתקשר לתחנה הרביעית והאחרונה זה אה, הליך הפיטורים. הליך אה, הפיטורים נגדך, שכפי שנקטה אותו עיריית פתח תקווה, ולפני עשרה ימים, שבועיים, החליט בית הדין האזורי לעבודה, על החזרתך לעבודה, העירייה ערערה, והדיון בכך יהיה ביום שלישי הקרוב. <אח> אני מלמד 17 שנה בפתח תקווה, מי שעקב אחרי הסיפור שלי אז אולי יודע שלפני ארבע שנים היה לי סיפור דומה בראשון לציון, בכל אופן כשהודעתי לעיריית פתח תקווה שאני חוזר לעבודה אז לא נתנו לי לחזור לתיכון, הייתי בחל"ת באותה שנה, לא נתנו לי לחזור לתיכון שממנו יצאתי לחל"ת, שמו אותי בתיכון אחר, ואז קיבלתי על עצמי מחויבות אחרת, אמרתי להם, תראו, אם אתם עוד רוצים להיפטר ממני, אז זה הזמן. אז ליתר ביטחון, השארתי לעצמי רק כיתה אחת, עשרה אחוזי משרה, אז כדי להקשות עליי, נתנו לי כיתה של תלמידי חינוך מיוחד. אמרתי, תראו, אני יותר מ-30 שנה מורה, אבל אף פעם לא לימדתי חינוך מיוחד, אין לי שום ניסיון, אתה תסתדר. התחילה שנת הלימודים, עשיתי שיעורי בית, וכל פעם הסייעת שלי באה אליי בסוף כל שיעור, מאיר, אני מאוד מתמוגגת מהשיעורים, התלמידים נורא אוהבים אותך. היא סיפרה את זה למנהלת שקראה לי, תראה, הרכזת אזרחות מאוד עמוסה, אתה מוכן לקחת ממנה שתי כיתות אזרחות? בקיצור, עליתי ל-60%, שנה אחרי זה 100%, שנה אחרי זה מעל 100%, והיא משאירה לי הודעה קולית בטלפון שהיא רוצה שאני אגדיל היקף משרה. ואני כל הזמן מפרסם את הפוסטים בפייסבוק. התחילה המלחמה, אז התחלתי לפרסם על מחיקה של משפחות בעזה, בכל מיני סיפורים אישיים. ואז השימוע שלי התקיים ב-18 באוקטובר, שהיה כמובן משחק מכור לחלוטין. למחרת שליח בא אליי לדלת עם מכתב הפיטורין. כעבור כמה ימים משרד החינוך השעה את, היו שני מנהלים שרצו לקחת אותי, אבל משרד החינוך השעה את רישיון ההוראה שלי, אז אני לא יכולתי בשום מקום בארץ, ואז נעצרתי. אחרי שיצאתי מהמעצר, התחלתי את ההגשה של צו מניעה, ב-14 בינואר בית הדין האזורי הורה להחזיר אותי לעבודה. אפשר לספר מה היה מאז? אוקיי. הגעתי ב-16 בינואר לבית הספר, אף אחד לא ציפה לבואי, המנהלת ראתה אותי, כמעט התעלפה, היא אה, רוצה לדבר איתי, תן לי עוד 24 שעות להכין את התלמידים וההורים. ואני ראתה לי בקשה סבירה, הסכמתי. הפעם הראשונה שהגעתי לבית הספר הייתה 19 בינואר. יום קודם המנהלת שלחה לי מייל, אה, תהיה הפגנה של תלמידים. Uh, הגעתי, uh, היא ליוותה אותי לשיעור הראשון, התלמידים סירבו להיכנס לשיעור, בהפסקה הגדולה התחילה הפגנה של, כמה היו שם? כמאה uh, uh, תלמידים, uh, הרפרטואר המקובל ש, של הקללות, uh, שברובו עם האות השביעית בא' בית העברי. Uh, אני נצור בחדר המורים, תלמידים מסביב דופקים על החלונות, קללות, אימא שלך, אבא שלך. Uh, uh, המנהלת הבטיחה שתהיה נוכחות של המשטרה ושל יחידת האבטחה העירונית, מה שלא היה, היה רק מאבטח אחד, שבסוף היום ליווה אותי אל לשער שמחוץ לבניין, ואז אני צריך ללכת כ-40 מטר לשער של בית הספר, ומי שראה את הסרטון ראה בדיוק איזה קבלת פנים קיבלתי שם, תלמידים ירקו עליי וקיללו אותי, ואחרי שיצאתי משער בית הספר בדרך לתחנת הרכבת הקלה, גם רדפו אחריי, קיללו וירקו. מאז הייתי שם עוד שלושה ימים, וזה כל הזמן חזר על עצמו, קללות, יריקות, תלמידים לא רוצים להיכנס לשיעור. עיריית פתח תקווה הפסידה בבית המשפט, אז עושה לי דה-לגיטימציה ומתדלקת את כל הקהילה נגדי. בסדר, חושבים שככה ישברו אותי. לא. בחדר המורים, מתוך uh, קרוב ל-100 מורים, יש אולי ארבעה שמספיק אמיצים לבוא וללחוץ לי יד ולדבר איתי. כל השאר מתעלמים ממני. אני מבחינתם תומך חמאס. <laughs> התלמידים שהם מפגינים, ברובם הם בכלל לא תלמידים שלי. ברובם המוחלט הם תלמידי חטיבת ביניים, אני לא מלמד שם בכלל. אלה שלומדים בתיכון הם גם לא תלמידים שלי. התלמידים שלי, ככל שהצלחתי להסתכל על המפגינים, כמעט לא ראיתי, לא זוכר שראיתי תלמיד שהוא בכיתות שאני מלמד, אני מלמד ארבע כיתות. לא ראיתי תלמידים שלי <אח> באף... <באפני. אח> הם לא קיבלו אותי, הם לא רוצים להיכנס לכיתה. הם לא רוצים להיכנס לשיעור, אבל הם לא אלה שמקללים ויורקים עליי. אלה שמקללים ויורקים הם תלמידים אחרים, לא שלי. <אח> נו, מי, מת... מי נראה לך שמתדלק אותם? מי מספר להם את כל הפייקים? <אח> תראה, הסיפור שלי רץ בכל הרשתות והקבוצות העירוניות. יש מורים שלימדתי, עבדתי איתם, ש... שממש צולבים אותי, בלי שהחליפו אותי מילה. Uh, אני חושב שנגמר לנו הזמן, אז רק הערה אחת, אחרונה. בית דין האזורי לעבודה דחה כל אחת מ-11 הטענות של עיריית פתח תקווה נגד מאיר ברוכין. Uh, ולמרות שההחלטה של בית הדין האזורי נשענת יותר על צדדים טכניים או פרצודר, פרוצדורליים, צריך לומר שהיא כן שח כן נתנה איזושהי הגנה על חופש הביטוי של המורים בקביעה חשובה שגם ימי המלחמה לא משנים, לא משנים את חופש הביטוי, את גבולות חופש הביטוי של עובדי ההוראה. תודה רבה.